היי אהובות, הרבה זמן לא הייתי כאן. אני ככה עובדת על איזשהו ציור מסוים, ואז חשבתי לעצמי למה לא לצלם לכם סרטון. זה קישוט ממש ממש קל של מיני מאוס ומיקי מאוס, כמו סט כזה שאני רוצה לעשות, והוא מאוד מאוד יפה ברגע שאתן עושות אותו עם לק ג'ל חלבי, ופשוט מציירות אותו עם צבע ג'ל. אז פה כבר התחלתי, ותכף בהמשך אני רוצה להראות לכם איך אנחנו מציירים את מיקי מאוס בצורה הכי קלה שיש, בלי יותר מדי להסתבך, אני מבטיחה לכם. ובסופו של דבר הציור פשוט ייראה כמו מדבקה. אז מה אנחנו צריכות כדי לעשות את הציור הזה? קודם כל אנחנו נצטרך צבעי ג'ל. אוקיי? צבע ג'ל בצבע שחור, DA23. מי שאין לה צבע ג'ל והיא רוצה לצייר, הדבר הראשון שהיא צריכה לקנות זה צבע ג'ל שחור ולבן. זה ממש קריטי בציורים, אני הרבה עובדת עם שחור ולבן. ואני מציירת עם מכחול 0 שנקרא 0. אז מה שעשיתי כאן, מרחתי לק ג'ל חלבי, BW03, שתי שכבות. מי שמכירה את הלק ג'ל החלבי שלנו, מרחתי שתי שכבות, או אפילו אני חושבת פה זה שכבה אחת רק, אבל כמובן הלקוחה נמרח שתי שכבות, ייבשתי, ואז ישר אני מציירת עם הצבע ג'ל. אז מה שעשיתי כאן, אני רוצה בעצם ליצור לי איזה, אני רוצה ליצור לי ממש ציור שנראה כמו מדבקה. אז מה שעשיתי פה עם הצבע ג'ל והמכחול אפס, אני מסדרת פה את התאורה, פשוט ציירתי ממש עיגול את האוזניים כמו מעין בלון וייבשתי. אותו דבר פה עדיין לא ייבשתי, זה משהו שאמרתי שאני כבר אעשה איתכן ביחד, כדי שככה תוכלו לראות את התהליך בעצמכן, אז זה עוד רטוב. נשאר לי פה לצייר את האוזן האחרונה. עכשיו זה לא נגמר בזה, אני רוצה לעשות את זה קצת יותר מיוחד. נתפס לי פה שערה. אז אני צובעת. עכשיו צבע ג'ל הוא צריך הרבה יותר ייבוש מלק ג'ל רגיל. למה? בגלל שיש לו פיגמנט. ולמה אני בעצם משתמשת עם צבע ג'ל ולא לק ג'ל? כי צבע ג'ל הוא ממש ממש פיגמנטי, הרבה יותר מלק ג'ל. אוקיי? וגם אני רוצה שהציור שלי, שוב, בסופו של דבר, ייראה כמו מדבקה. כמו לצורך העניין, שפה בציפורניים שלי, יש לי את כל הקווים הדקים, וכל מה שפה הכל כאילו ממש ממש מסורטט, זה רק עם צבע ג'ל. הלק ג'ל פשוט נמרח, ולא נשאר יפה. ואני מכניסה עכשיו את שניהם ליבוש, ואני עכשיו עוברת למיקי מאוס. אז אני עושה מיקי מאוס ממש בקלי קלות, לא מסובך יותר מדי, ואני לא עושה לו את כל הפרצוף. בגלל שאני לא עושה לו את כל הפרצוף, אז זה הופך להיות מאוד קל לציור. אז מה שנעשה, אנחנו ממש נקיף בצורה כזאת. כמו סוג של עיגול, עשו אותו קצת גדול. בצורה כזאת. ואני עכשיו רוצה, אני לוקחת ממש בקצה של המברשת את הצבע ג'ל, ואני עכשיו רוצה לעשות את ה-V באמצע של הראש שלו. אז אני ממש עושה כמו V. מציירת לי בעדינות, ממש עם קצה השיער. קודם כל אני רק רוצה לוודא שזה אכן ישר, ועכשיו, אחרי שוידאתי, רק אז, ואני רואה גם שזה באמצע, אני עושה את הלב. וגם פה אני עושה אותו דבר. אני עדיין לא צובעת אותו. זה אין מצב לא להצליח לעשות חצי מיקי מאוס. זה ממש ממש קל.
וגם פה. אוקיי, שוב אני מזכירה, עשינו ממש שביל לראות שזה במרכז, לב, לב, סיימתי. מה שעכשיו אני עושה, אני בעצם רק את האף שלו בצורת אליפסה. בסוף אתם תראו איזה קישוט יפה וקל זה. האף שלו כזה רחב. ואני צובעת עם הצבע ג'ל את כל המיקי מאוס. שוב, זה גם אחת הסיבות שאני אוהבת לעבוד עם צבע ג'ל ולא עם לק ג'ל, כי לק ג'ל נגיד עכשיו היה מתפשט לי. צבע ג'ל הוא יודע יותר להחזיק את עצמו, הוא יותר סמיך, הוא יותר משחתי. אני לא מפחדת לקחת ממנו כמות, אבל גם אני לא נסחפת יותר מדי, כי ברגע שאני אקח כמות ממש ממש גדולה, אני צריך לייבש אותו יותר זמן. אז לשים לב לזה. ואני צובעת. אוקיי. מי שרוצה כבר בשלב הזה, ככה ליתר ביטחון, הנה עוד סיב. יכולה כבר לייבש. כל שלב שיוצא לכם טוב, אני ממליצה לייבש. האוזניים. זה הקטע של המיני מאוס, האוזניים. אז מה שאני עושה, אני מציירת מפה עיגול. אוקיי? אני לא מתחילה מפה כמו שכולם עושים. אני ממש מציירת עיגול. נדמיינת ש... ואני צובעת. שימו לב שהתחלתי את העיגול מפה. ואז יוצא לי עיגול סימטרי. ובצד השני אני עושה גם. בעדינות, אני קודם כל מציירת לי כאן. אוקיי? ו... אני עדיין לא צובעת, אני כרגע רק מסתכלת. נראה לי סבבה, אני אתחיל לצבע אותו, ואם צריך להרחיב, אני מרחיבה. ואני צובעת. שימו לב איך אני אוחזת. אני תמיד, יש לי איזושהי תמיכה, או בשולחן או במשהו יציב כשאני מציירת. זה סופר קריטי. הנה, כמו למשל שאני גם שמה פה את האצבע ואני מציירת בצורה סופר יציבה. זה ממש ממש חשוב כשאנחנו ניגשים לציור שאנחנו באמת רוצים שהוא יצא לנו כמו מדביקה ומסורטט. אז כל הנושא של היציבות, יש לי גם בערוץ יוטיוב גם סרטון לאיך להחזיק ואיך להתייצב. ואני אכניס ליבוש את המיקי מאוס הפשוט הזה, אפילו אולי אני קצת, הוא נראה לי קצת יותר קטן, אז אני אגדיל אותו. ואני אכניס ליבוש. עכשיו מה שאני רוצה לעשות, אני עוד לא סיימתי, אני רוצה לקחת טופ נץ נץ בצבע שחור וקצת לשים מסביב. אז מה שאני עושה, יש לי טופ שאני מאוד אוהבת להשתמש איתו בציורים, זה טופ פלקס נקרא, יש לי אותו בשחור ובלבן. אני רוצה להראות לכם אותו. ממש יש לו כמו נצנצים כאלה שחורים, ואותו דבר גם פתיתי שלג כאלה בצבע לבן.
שימו לב איך זה נראה בקישוט. פה לצורך העניין שמתי את הטופ פתיתי שלג בצבע לבן, ומעל מרחתי טופ מט. זה, יש לזה קטע. עכשיו אני אעשה את זה עם השחור כי זה ממש מתאים. אז אני שמה טיפה על פלטה, ואני פשוט בוחרת לי. זה ממש חיכיתי שהטופ הזה יגיע לקישוטים. ואני פשוט בוחרת לי. אני מורחת אותו. הוא ללא ניטרול. אני ממש בוחרת ומפזרת. צורה כזאת. איך אני אוהבת ככה? יש לטופ הזה כל מיני גדלים, גם קטנים, גם גדולים, ואני פשוט משחקת עם זה. אוקיי, זה אחד, מכניסה לייבוש. גם כאן אני עושה את זה. לוקחת לי טיפה עם המכחול אפס, וממש בקטנה. אני לא דואגת שיהיו לי עכשיו כמו סימנים של מריחה, כי אני מטפלת בזה אחר כך. צורה כזאת, ואני מכניסה ליבוש. שוב, זה טופ ללא ניטרול. וגם פה כמובן. צורה כזאת, מסדרת אותם. מפזרת איך שאני רוצה. לא רוצה שהם יהיו בגוש אחד. כל הנושא של ציורי דמויות, הטופ הזה ממש ממש מקפיץ. טופ שחור ולבן. ואני מכניסה לבוש. עכשיו, מעל זה אני רוצה, להוסיף קצת, למי שיש לה צבע ג'ל בצבע כסוף או בצבע זהב, אני חושבת שהכסוף יהיה יותר יפה לדעתי, יותר יחמי. אז יש לי כאן אבקת מראה בצבע כסף. אני פשוט לוקחת אותה טיפה ומערבבת אותה עם טופ. אני רוצה בעצם להכין לי סוג של נצנץ. הוצאתי אותה מייבוש, תראו איזה יופי. אני לוקחת טיפה טופ. נראה לכם את זה כאן. זה לא נראה לי לכם נוח לראות את זה. שנייה אחת. הסרטון הזה בצורה הכי ספונטנית שיש, כי הרבה זמן לא העליתי. כמו שאתן יודעות, אנחנו כרגע מפונים. ואני עושה את הסרטון הזה לא באקדמיה שלי, לא במקום שלי. גם פה היה לי הרבה עניין עם תאורה, לקחתי טיפה. מערבבת את האבקה. שוב, כל אבקת מראה שיש לכם שהיא ככה יפה וממש איכותית, תביא לכם תוצאות. אז אני לוקחת טיפה את האבקת מראה, ואני שמה על האף. תראו איזה יופי. ואני מכניסה לייבוש. פה אני אפילו יכולה לעשות לב באזור של האוזן.
מצוין. ואני עושה פה לב קטן באוזן. זה מאוד מאוד פיגמנטי. ואני מכניסה לבוש. וניקח את הטיפס השלישי שלנו. ואני הולכת ממש לשחק. פעם אני אשים כאן. פעם אני אצבע את האזור הזה. ופעם אני אצבע את האוזן הזאת. ופה אני יכולה גם לצבע. ונכניס ליבוש מלא. אחרי שהכל ממש ממש מתייבש לנו טוב, אני לוקחת טופ כתיפה, אוקיי? תראו איזה יופי. אני איך להביא אותו, אז תסתכלו לבינתיים על הציורים המושלמים האלו. אז זה הטופ, אוקיי? זה הטופ. אני מורחת אותו, הוא גם ללא ניטרול. אני מתחילה למורח אותו על כולם, על כל הטיפסים. טופ מאט, חשוב ממש למרוח אותו טוב כדי שלא יישאר לכם אזור אחד שהוא מבריק ואז ממש מבאס. להקפיד למרוח אותו על הכל. ואחרון חביב, מהמם הזה. יש פה סיבים. אני לא יודעת מה איתכן, אבל בתקופה הזאת באמת מה שככה לי עוזר, זה באמת ליצור, לא לצייר. זה ממש ממש עושה לי טוב, וכמובן לבנות כל מיני קורסים דיגיטליים. יבוש מלא של דקה וחצי, ותכף אני אראה לכם מה הולך לצאת. הם יצאו מהמנורה, ככה הם נראים, אבל בטח אתן שואלות, מה, לא חבל לכל הנצנצים האלה ששמנו? אז זה היופי במשחק שאני עכשיו הולכת ליצור. אני רוצה שרק את האזור ששמתי בו את הנצנץ, הוא בעצם יהיה מבריק. אז אני לוקחת טופ יוניקה ללא ניטרול, ואני פשוט, עם המברשת שציירתי, אני נקודתית שמה טופ באזורים האלה, ואז יש לנו את המשחק של מבריק ומט, שזה גם אחד הסודות הגדולים בציורים, שתדעו, בכל אופן בציורים שלי, שאני מציירת, אני ממש אוהבת לשחק במשחק הזה, נותן יותר עומק. לא יודע אם אתם מצליחות לראות, אבל פה זה נראה וואו. שמה באף, רק איפה ששמתי, אני צובעת. ואני מכניסה ליבוש מלא של דקה. אז ככה זה נראה בסופו של דבר. תחשבו איזה יופי אתן יכולות לעשות ללקוחה.
ממש סט שלם של הדבר הזה, בכלום זמן, באמת, זה אפילו לוותר נגיד על אחד מהם, לעשות רק את זה ואת זה, והכל למורח בחלבי, ותראו איזה יפה זה, מדהים. אז אני אשמח שתרשמו לי למטה בתגובות, מה אתן חושבות, מה אתן רוצות שאני אעשה לכם, זה ספציפית, אני מפרסמת את זה לקבוצות וואטסאפ שלנו, וככה תעזרו לי להניע, תעזרו לי, תמקדו אותי מה הייתן רוצות, כי רק עכשיו אני באמת חוזרת לעניינים עם כל התקופה המטורפת הזאת של הפינוי מהבית, מהעסק, עד שפה הזכרנו לנו מקום. אז אני אשמח שתרשמו לי, ושיהיה לכם בהצלחה. אוהבת אתכן, אנחנו נצא מזה בקרוב בעזרת השם עם הרבה תפילות, ונתראה בפעם הבאה. ביי.